שוב פעם ראשונה אצלנו לסוקולוב לסומש לאייה זה ממש השאלה המקסימה שמחזקת היי קרובה ברחוב, אז לקחה אותו הביתה שיהיה לה משהו לעשות ואולי תפסיק לחשוב על מה שלא היה לה אולי עכשיו כשהיא איתו והם יישארו לנצח אבל יודעת שהוא לא יחכה הוא יעזוב מחר תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש לה תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש לה אז ככה זה מה שיש לה תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש לה יש בה יש בה שכמעט זה לא נרדמת היא אומרת על פעמים גם אולי את המוח הכי שלה היא הסגרים והיא מלאה פנים פנים על הכוח וזה עושה לה טוב ומה קרה וצריך לברוח אולי גם תרגיש לו כמו שעשו לה כדי שילמד מתי לצעוק ומתי לשמוח ככה זה מה שיש בה תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש בה אז ככה זה מה שיש בה תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש בה מתוך הקירות הלבנים בחדר הזה ג'ט שחולמת על שמיים אולי היום אדם יפסיק לזרום ויתעוף מכאן